שמתי כדור בקנה, ואמרתי לעצמי, אני יכול לחסל אותו עכשיו. יכול להיות שעם הירייה הזאת, הסיפור היה נגמר שונה לגמרי. היה כאן איזשהו, בעצם, שתי פלנטות שהתקיימו בו זמנית. אנשים מתים, מוחזקים כבני ערובה, ו20 מטר משם, מעבר למחסומי המשטרה, כל האנשים מתנהגים כאילו כלום לא קרה. אנשים שהחליטו לקחת את הסבל שלהם ולהגיד לכל העולם, הסבל שלנו חשוב יותר מכל דבר אחר. חשוב מאחוות העמים, יותר חשוב מהרעיון האולימפי, יותר חשוב מחייהם של אתלטים. ועל זה אי אפשר לסלוח. הרגשנו כאילו אנחנו אשמים במשהו. היא אומרת, תהיה אנושי, ועל זה הוא עונה, גם היהודים לא אנושיים, או שאמר, גם הישראלים לא אנושיים. ברגע שהסעתי את הקלצ'ניקוב מהבטן, אז באותו רגע החלטתי לברוח. פעם ראשונה באולימפיאדה אחרי השואה, משלחת ישראל צועדת על אדמת גרמניה, חלום שנהפך להיות לסיוט.